נפתח באירוע רציני, עם שאלות מהותיות. המחבל הרוצח שרצח את אורי אנסבכר, השם ייקום דמה, הובא את ממש להארכת מעצר, והוא ישפט בבית משפט אזרחי ולא בבית משפט צבאי. והעסק הזה הדליק רמה של תיאוריות קונספירציה, למה ומי, ומי עומד מאחורי זה, ומה כוונתו. כי בבית משפט צבאי אפשר להטיל עונש מוות. בוא נאמר ככה, אם היינו בבית משפט אזרחי בטקסס, היצור הזה היה מחושמל. אבל בבית משפט אזרחי בישראל, אין עונש מוות, רק בבית דין צבאי. עוד מעט נדבר על ענייני הטקסס הזה, אם אנחנו רוצים להיות בטקסס, אבל קודם רואי שרון יודע, שלו. אתה יודע, כל אחד והטקסס שלו. קודם כל, גם בבית משפט צבאי, כמו שראינו בשנים האחרונות. לא קורה. זה לא קורה, אבל אנחנו פה בדיון תיאורטי. ברור. אתמול הוא באמת הובא להארכת מעצר בבית משפט שלום בירושלים. מרגע שהוא נכנס לבית משפט שלום בירושלים, ולא לבית משפט צבאי, יש גם אגב באשקלון, ליד מתקן של השב"כ, גם שם יש בית משפט צבאי. יש גם בסלם, באזור ואדי ערה, במחנה עופר. אנחנו לא נפרוס עכשיו את כל הבתי המשפט. יש בתי משפט צבאיים, זה לא בעיה טכנית לאן להביא אותו, אבל מהרגע שהוא נכנס לבית משפט שלום, הוא גם ישפט בבית משפט אזרחי, כלומר לא שלום אלא מחוזי, בית משפט ישראלי, כלומר לא בית משפט צבאי, ובבית משפט אזרחי, רק אכל, אזרחי ולא צבאי. אזרחי, כן, ורק בבית משפט צבאי אפשר להטיל עונש מוות. לא שזה היה קורה פה והיו מטילים עליו עונש מוות, אבל מהרגע שהוא לא בבית משפט צבאי, זה כבר אפילו באופן תיאורטי, זה כבר לא יכול לקרות. אבל מה הסיבה? מה הסיבה שהוא בית משפט אזרחי ולא צבאי? אז ניסינו לברר אם באמת, כפי שהיו כל מיני טענות שנשמעו בהם, כדי שלא נגיע לשאלה האם להטיל עליו עונש מוות, בדקנו גם בשבק וגם בפרקליטות. השבק זה לא הגוף שמקבל כאן את ההחלטה, אבל הוא בוודאי נמצא כאן בלופ, והפרקליטות בסוף הם אלה שמחליטים. הסבירו לנו שברגע שמדובר בפלסטיני שביצע את העבירה בתוך הקו הירוק ולא בשטחי יהודה ושומרון, יש אמנם שיקול דעת למערכת, הם עדיין יכולים לשלוח אותו לבית משפט צבאי, אבל בדרך כלל זה לא קורה. דוגמה הכי זכורה מהשנים האחרונות, הפיגוע בסרונה, ארבעה נרצחו שם, גם פלסטינים הגיעו מאיזו חברון, מייטה, נשפטים, המשפט שלהם בישראל, בבית משפט ישראל, אזרחי, לא בבית משפט צבאי, גם הפיגוע בתחנה מרכזית, הרבה מאוד מהפיגועים האלה, נדיר שלוקחים מישהו פלסטיני, מחבל פלסטיני, שביצע את העבירה בתוך הקו הירוק, ושופטים אותו בבית כלומר, משפט צבאי. כלומר, זה עניין פרוצדורלי רגיל, מכיוון שהעבירה בוצעה, מצווה גן הרצח, בוצעה בתוך תחומי הקו הירוק, הוא ישפט בבית משפט אזרחי, נכון, ולא כן. בגלל החשש כן. שהתביעה תאלץ לבקר גזר דין מוות. אם המערכת הייתה רוצה לקחת אותו לגזר דין מוות, הם היו יכולים, בגלל שלדוגמה הוא הצטייד בתחמושת, להלן הסכין במקרה הזה, בחברון, או שהוא נמלט לרמלה, וגם שם זה חלק מהעבירה. אבל אני רוצה לשאול שאלה עקרונית. תראה, צריך לבוא... בעד או נגד. לא, זה לא עניין של בעד או נגד. זה עניין של בעד או נגד. לא, כי יש שאלה. אני מוצא על עצמי, אוקיי? צר עולמי כעולם, אני לא יכול לדבר על עצמי. אני בדרך כלל מתנגד לעונש מוות. יש איתו, זה סנקציה שנשמע, נראית לי באמת בלתי סבירה, שאנחנו מטילים עונש, שמדינה מטילה עונש מוות. דווקא יש רגעים, אני מודה שגם שאדם חם, אז אתה יכול לקבל את זה יותר, אבל פה אנחנו מדברים באמת על אירוע מזעזע, זה כבר... תן לי דוגמה לרצח לא מזעזע. לא, אין דבר לא מזעזע, אבל אתה לא... אומר אם הוא היה יורה בה ולא דוקר אותה? כן, אני, אתה יודע מה, יש הבדל בין פיגוע, אתה יודע מה, גם פיגוע שנעשה בהתקפת ירי לבין הדבר הזה, שאפילו אני לא רוצה לחזור על מה שאני... למה יש הבדל כזה? בגלל התכנון, בגלל הזמן שזה, בגלל העינוי שהיא עברה. כלומר, הדם רותח. אני לא אומר שהולכים לעשות את זה. אני יכול להבין את הסנטימנט שאומר, אני רוצה פה עונש מוות. נאמר את זה ככה. יותר מזה, אם הוא היה מבצע את הרצח הזה ואת משהו, הדברים הנוספים שהוא עשה שם ברשות הפלסטינית... אבל אנחנו לא ברשות הפלסטינית, וטוב שככה. לא, אולי היה מוצא להורג, אבל משפחתו הייתה מגורשת. אני מתנגל לכל עונש מוות, את הסנטימנט, את הכעס, בטח שאני מבין מי לא מבין. אני מתנגל מכמה סיבות. סיבה אחת, אני אגיד לך את האמת, לא רוצה לחיות במדינה שמוציאה להורג אנשים. לא, היה אירוע אחד, הוא באמת יחיד, השואה היא אירוע מיוחד, אייכמן האירוע מיוחד. וסיכול ממוקד מה זה? לא רוצה, זה הוצאה להורג? בוודאי שזה הוצאה להורג. ככה מתייחס לצהל? לא, אבל בסופו של דבר, לא, קלמן, שאתה מבצע סיכול ממוקד על אדם מסוים, שאתה בא ואומר, אני הורג אותו, אני בעצם מחליט להוצאה להורג, זה הוצאה להורג. אני אבוא איתך לסעיף השני, כי לסעיף הראשון, ואני מסכים לזה. גדעון לוי שישב איתנו עוד מעט, יסכים איתך. חברת לגדעון לוי. לא, מה שאתה אומר לי בעצם, זה הקשלה מי מחליט. האם מחליט את זה בית משפט, או מחליטים את זה קצינים
נופלים בבור ואומרים, האיש הזה דינו מוות. מה? זה לא דינו מוות? אם יורים לו טיל לתוך הבית, הוא לא ימות? מה שאתה אומר זה שכל... לא, לא, יש הבדל. כל חייל צה"ל שיורה... לא, אני לא אמרתי. שהוא ביצע, או שלפי מערכת הביטחון והדרג המדיני, זה מניעה. אתה מציל חיים כדי... אז אני בא ואומר שוב, השאלה... סיכול ממוקד איננו ענישה. אבל אמרתי לך, בוא, אחרי זה... סיכול ממוקד תמיד... אתה תלך לשבת יחד איתו, אני אראיין את שלכם. עזוב, עזוב, זאת נקודה אחת. הנקודה השנייה, צריך להזכיר... צריך להיות הוגנים להגיד מה קורה. יש עוד שתי נקודות. אחד, הסיפור הזה הוא לא יועיל כנראה, כי חלק גדול מהאנשים שבאים לעשות פה פיגוע יודעים, סטטיסטית, שהם יצאו לא חיים מהאירוע הזה, והם עדיין באים לעשות פיגועים. אז אם זה... אז לא הבנתי, אז הטיעון שלך הוא טיעון מוסרי, או טיעון של יעיל או לא יעיל? גם וגם. גם וגם. אם הייתי יכול, אם הייתי יכול למנוע פיגועים, על ידי זה הייתי שוקל, אני לא יכול. אז בטיעון המוסרי... רגע, רק עוד נקודה אחת. הדבר האחרון, כי הסיפור הזה ישב בקדנציה הזאת על שולחנה של הממשלה, אביגדור ליברמן העלה הצעת חוק הזויה שאמרה, גם אם בהליך משפטי יהיה רוב ומיעוט, שניים נגד אחד, שניים יגידו להרוג אותו, שלישי יגיד, אולי אפילו אני לא בטוח שזה הוא, נהרוג אותו. קודם כל בוא נהרוג. אגב... כי חוק עונש מוות יש היום. אביגדור ליברמן, באופן מוזר, מתדע עם מה הוא מתכתב, הוא מתכתב עם ההלכה היהודית, כי אם יש החלטה פה אחד להוצאה להורג לפי ההלכה היהודית, מבטלים אותה. ברור. חייבים שיהיה... אבל רק שיהיה ברור, לא צריך חוק מיוחד בשביל להטיל עונש מוות. יש את זה. יש את זה, צריך פה אחד. רועי, תודה רבה. אוקיי, אבל בכל זאת, אני רוצה עוד דבר קטן, אני אצטער. אז אני אגיד לך, ברמה המוסרית, אני חושב שעונש מוות יש מקרים שהוא מוצדק. ברמה הפרקטית של יעילות, פה אני מתחבר אליך. טוב, אנחנו עכשיו נצא...